רוצים להודות לקבוצת יוני קאנה על חופשה מענה מקסימה ומענגת. באנו עם טיפה חששות, אנחנו ביום הרביעי, יום אחד לפני האחרון, באמת הכל מתוקתק, מטופל, מנועל, שירות עדיף, מקצועי, הדרכה, באמת לא היה אפשר לבקש יותר מזה. אנחנו בעיצומו, היה לנו נהדר, כיף, טיולים מהממים, הסברים מעניינים, מוזיקה טובה, נופים משחררים, ובאמת, עשר. היה לך. מעולה, מאוד מאוד נהנים, מעבר למה שציפינו. תודה רבה. מומלץ, מומלץ. מומלץ לכל אחד להגיע לפה, לעשות את זה, ליהנות פה. כולם, היה לנו ממש ממש כיף. הארגון היה ממש ממש טוב, האוכל מעולה, הטיולים, טיולים רציניים, אנחנו עכשיו במים, טיולים שמתאימים באמת לכל המשפחה, אנחנו מאוד מאוד ממליצים להגיע לפה, ואנחנו גם נגיע לפה עוד פעם. כאן הגוף, ממש כיף פה, אנחנו עכשיו בלגונה הכחולה עכשיו, עוד מעט אנחנו בדרך לג'יפים, לטרקטורונים, והאוכל מעולה. והמדריכים מעולים. אין לכם לבוא לנופש הזה, אוכל מעולה, שירות עדיף, טיולים, אין סוף של פינוקים, רק ענה. ואטרקציות שוות ביותר, אחלה טיול, פרס. היה כיף, חבל שנגמר. הבת שלי לשם, שבזכותה אנחנו פה, טיול בקביצה שלה ושל שוהם, אמרה לנו אבא בוא נצא ביחד, לקחנו נופש כשר בפעם הראשונה, הכל כלול, תודה רבה, מקווים שיהיה יעד נוסף, אטרקטיבי כזה, אותו שירות, אנחנו שמה, תודה רבה. גברת זבורי, מצטרפת לברכות. בהחלט. ממה את הכי נהנית? מהאטרקציות.